ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב גם לך. ערב טוב. בועז גולן. כן. מה אתה אומר? אני אומר שבאוזן אני שומע עדיין ירושלים, ותסגרו לי תל אביב. לא, אבל זה יותר טוב מגנץ. כן. זה כבר יותר טוב. אני שומע, אני שומע באוזן. יש כאלה שיקנו את זה. להוריד את האוזן. כן, תשמע, לא יודע, אתה ראית את הסרטון היפהפה הזה שהריצו היום בטוויטר עם אמנון אברמוביץ', שהוא מלכלך על, על נתניהו, איך הוא לוקח קרדיט על הארכיון, חשיפת הארכיון באיראן, שזה גם לא שום דבר מבחינתו, זה לא, זה כלום לעומת קרין, איי, שאריק שרון לא לקח שום קרדיט על הסיפור הזה. בוא נראה רגע, כן, כן, בוא נראה את הקטע הזה. אני אומר בעדינות השחץ הישראלי. בוא נתחיל ממצגת הקלסרים של ארכיון הגרעין האיראני. אתה יודע, בזמנו היה מבצע קרין איי, הוא מבצע הרבה יותר מסובך ומסוכן ממה שהיה בארכיון ההיסטורי של איראן. אני לא זוכר שאריק שרון הלך והסיר את הלוט והציג, הוא נתן את זה לחיל הים. ספינת הנשק העומדת מאחורינו היא חלק ממלחמת הטרור שמנהלת נגדנו הרשות הפלסטינית. אם כבר עסקינן בארכיון, עם כל הכבוד, ההשוואה בין קרין לבין לכניסה לארכיון הגרעין האיראני באיראן, בחיית, הוא גם שקרן וגם חרטטן, כן. כן, ואתה יודע, היו לו עוד קטעים בחיים. אתה זוכר את הקטע? יש לנו את הקטע הזה גם הנוסף? כן, קטע היסטורי שלו, כן. במת ההיסטוריה, ללא חותם כלשהו, ללא הישג של ממש, הוא יהיה הערת שוליים, אם בכלל, בהיסטוריה של ראשי הממשלות בישראל. כן, זה אומר על נתניהו. הערת שוליים. הערת שוליים, כן. אם בכלל הוא יזכור, מי יזכור אותו? מי יזכור אותו, כן. כן. זה מעיד על יכולת הניתוח שלו, ובעצם, תראה, אמנון אברמוביץ' יזכר, באמת, בסופו של דבר, בתקשורת הישראלית, על דבר אחד, לנצח תמיד, הוא המאתרג. הוא קבע שאריק שרון אתרוג, ולא יעזור לו כלום, איכשהו יסובב את זה. שום סיפור שלו, אף אחד לא זוכר. זוכרים דבר אחד. אמנון אברמוביץ' אמר שבשביל ההתנתקות צריך להתרג את שרון. אבל אני רוצה להראות לך דבר אחר היום. אתמול, אנחנו כמובן נעסוק בהרחבה בפרק המשפטי בתוכניתנו, בהחלטת בית המשפט המחוזי, הדרמה בבית המשפט המחוזי בירושלים. אבל עוד קודם לכן, אני חוזר איתך לדיון שערכנו אתמול בעקבות החשיפה של תמלול עדותו של מר עוזי ארד בלהב 433, ושם נדמה היה שהשוטרים מנסים לעשות, לא נדמה, עושים פישינג כדי לחפש עבירה, לא הייתה להם עבירה, מחפשים עבירה. בערך באותה תקופה, על אותו ציר זמן, נובמבר 2016, עוד לפני שנפתחו החקירות, לפני הפרוץ, אלדד יניב מדבר בפני קהל, שים לב מה הוא אומר, בואו נראה. כל מיני אנשים, כמו קורש, ברנור ואחרים, אתם עוד תשמעו את השמות האלה, ואתם עוד תכירו את המצוית השמות האלה. הם ניסו להפוך על מנדלבליט את השולחן אצלו בחדר, וכשזה לא עזר, אז הם מתדרכים עיתונאים בימים האחרונים, שזה מה שהם עומדים לעשות. אם כן, בזמן אמת, אלדד יניב, כמשיח לפי תומו בפני קהל אנשים, מספר להם איך חוקרי המשטרה בעצם באים עם החומר אל מנדלבליט, אותו חומר, מה שאחר כך מנדלבליט יגיד באותו רעיון מזדמן עם דנה וייס, כן, מיני שמועות וכולי, ומנסים להכריח אותו לפתוח חקירה. עכשיו, כשאנחנו מצרפים לזה, שוב, אנחנו מדברים על ראיות נסיבתיות, או על תמונה של פאזל, מצרפים לזה את העובדה שמנדלבליט מרגיש באותה תקופה ש... שי ניצן מחזיק אותו בגרון. כשאנחנו מבינים שחוקרי משטרה בעצם עושים פישינג על ראש ממשלה, ומציפים את היועץ המשפטי לממשלה בחומרים שהם לא יותר מרחילות ורחילות צהובה, ועוד נדבר באמת על ההכנות של התיק הללו ומה קרה פה, אי אפשר להימלט מהמחשבה. אנחנו מדברים על תפירת תיק לראש ממשלת ישראל. אבל זה לא לראש הממשלה. זה לא פגיעה רק בבנימין נתניהו. זה פגיעה בכל אחד מכם בוחרי הליכוד. כי בעצם מה שהם עשו, הם ניסו לסכל בחירה ולהתפלל שבית המשפט בירושלים המחוזי יוכל להשתחרר מתוך החיבוק של המערכת ולהתייחס ביושר לדברים שמתגלים כאן. זה פשוט שערוריה. אתה מכיר את הסדרה חזקת החפות? או הפרויקט החפות, אתה מכיר בארצות הברית, כן. שמצילים את כל אלה שישבו שנים בכלא. לא, אבל אין לנו פנאי לשב כן, וישב קודם. אין לנו, בדיוק, אבל עוד כמה שנים אנחנו נצפה גם בסדרה כזאת על בנימין נתניהו, מה שניסו לתפור כאן. אבל בואו נראה מה יש לנו ערב. בואו נתחיל.
הערב בסיפור המרכזי, תיקי ראש הממשלה, בית המשפט הורה לפרקליטות לתקן את האישום נגד נתניהו בתיק 4000. דרמה במערכת הפוליטית, לאחר חבירת דרך ארץ לגדעון סער, בני גנץ מפטר את השר הנדל ממשרד התקשורת ופועל להעברתו של האוזר מרשות ועדת החוץ והביטחון. לקראת תחילת החיסונים, מניין המתים מקורונה בישראל חצה את רף ה-3,000. הבנייה בגבעת המטוס, האם הממשלה מנפחת את מחירי המכרזים כדי לעכב את הבנייה בקרקע מיד הפרטים? תחקיר ערוץ 20, האנרכיסטים שמכחישים את התפשטות המגפה וטוענים לקונספירציה ממשלתית. וגם הפתיחה החלומית של הישראלי דני אבדיה בליגת הכדורסל הטובה בעולם. הסיפור המרכזי מתחילים. ושוב, ערב טוב צופות וצופים, ערב טוב בועז, ואנחנו נמהר. אני אומר שלום להלל ביטון רוזן, כתב חדשות 20 עם החדשות האחרונות. ראש הממשלה החליפי ושר הביטחון הממשי, חבר הכנסת בני גנץ, מפטר את השר יועז הנדל ואת צבי האוזר מרשות יושב ראש ועדת חוץ וביטחון. כן, נכון. אז למעשה, לפחות אצל הנדל יש איזושהי הכנעה לגבי קבלת הדברים. האוזר, לפי מה שאנחנו מבינים, מתכוון להילחם על תפקידו כיושב ראש חוץ וביטחון. אני חושב שהסיפור כרגע יותר מעניין זה על כך שגנץ מהר למעשה להכריז עליו, על עצמו, כשר התקשורת החדש. בעוד כרגע התיק למעשה עובר לממשלה. הממשלה צריכה לאשר את המינוי של בני גנץ כשר התקשורת. אם נתניהו והסיעות החרדיות, שהם בעצם מהוות חלק שווה. מה אומרים במערכת הפוליטית? הרי הוא היה יכול לפטר אותם לפני כשבוע, כשהם הודיעו בעצם שהם מצטרפים לגדעון סער. מה קרה היום שזה עיקה בו עד כדי כך שהוא החליט שהוא חייב לפטר אותם, וזה היה בשניפה, כולם הופתעו? למעשה בפעם השנייה חברי דרך ארץ, גם האוזר גם הנדל, מחרימים את ישיבת סיעת כחול לבן, ומנגד טוענים שמתדרכים עיתונאים כנגד בני גנץ, וכמובן הסקרים שמראים שכחול לבן מגיע לאזור השישה מנדטים והתחזקות גדעון סער שהם חלק ממפלגתו. זה בעצם גורם לגנץ להגיד עד כאן אני איתם לא מוכן יותר לשתף פעולה. לפי מה שאנחנו מבינים, אם תושג איזושהי פשרה בין הליכוד לבין כחול לבן, השניים צפויים לכל הפחות להתפטר מהכנסת ולעשות את זה מבחוץ. מי שיחליף אותם, אני חושב שזה הסיפור המעניין, אין בעצם עתודה לדרך ארץ שאפשר להיכנס במקומם. אז זה סיפור שעוד יכול להתפתח. רגע, אני רוצה להבין עוד נקודה אחת, לפני שאנחנו עוברים לכתבה שצריך לומר צולמה לפני ההתפטרות. יש פה איזשהו רמז לכך שאולי מגיעים לאיזשהו מודוס ווונדי בין הליכוד לכחול לבן, להשאיר את הממשלה, כאילו לא לפרק את הממשלה בגלל הפיתורים הללו? חד וחלק. אני חושב שאם עד הערב הסיכוי לפשרה בין הליכוד לבין כחול לבן היה נמוך, היום הוא אפילו אפשר לגדור אותו סיכוי בינוני. בסופו של דבר, בני גנץ מבין דבר אחד. אם עכשיו הוא הולך לבחירות, כחול לבן מתרסקת, היא תהיה על סף אחוז החסימה. הוא מבין את הדברים, הבעיה, שיש בערך 5 חברים בסיעה שלו היום, שדוחפים לבחירות, למרות שעל פי כל סקר אפשרי, יהיו מחוץ לכנסת הבאה. אז הדברים האלה אנחנו באמת יכולים להגיד בוודאות שגם נתניהו יעדיף שהבחירות יהיו בקיץ, לאחר שכבר החיסונים יהיה להם איזושהי השפעה, וגם בני גנץ ינסה להתחזק. אני דווקא חושב בכיוון אחר, אני חושב שבני גנץ יכול לעשות את זה כבר לפני שבוע הרי. הוא פשוט לומד לאט לאט את מה שמלמדים אותו, ובעצם אומרים לו, תעשה ככה וככה וככה. הוא אומר לו, תשמע, אתה עכשיו מסכן, תראה כוחניות. אתה הולך לקראת בחירות, בוא תראה קצת שיש לך כוח. ולדעתי זה הסיפור. רק במשפט, אני באמת רוצה להגיד גם לכם וגם לצופים, מתי פעם אחרונה גנץ אמר, אני מזכיר לכם, אני הולך להיות ראש ממשלה, אני רוצה להיות ראש ממשלה, הייעוד שלי זה להיות ראש ממשלה בעוד כשנה. הוא לא אומר את זה, ולפי מה שאנחנו מבינים מסביבתו המאוד קרובה ששוחחתי איתם היום, האיש ככל הנראה מבין שהדבר הזה לא יקרה, ויתרה מכך, לא בטוחים כמה הוא רוצה, השאלה האם הוא בלת ההמלצה, ראי, קראתי הבוקר בארץ את רביב דרוקר, ממליץ, הוא הממליך מלאכים בשמאל, קורא לבני גנץ למות מות גיבורים, למות זקוף בתפקיד שלו. השאלה אם הוא יעדיף למות יפה, או לחיות מכוער, זה מתחום הכדורגל. לגמרי. הוא משחק בונקר עכשיו, ושורד, או שהוא הולך ומסתער ומתרסק על ה... במשפט, הפסגה כרגע של בני גנץ בקריירה הפוליטית זה להיות שר ביטחון בממשלת נתניהו, והוא מבין את זה. כן, אבל הוא מאיים כל הזמן שנתניהו לא יהיה ראש ממשלה. רק במשפט אחד, הוא גם כל הזמן אמר,
אל מי אני לא יכול להבין איך לנתניהו שיותר מדי תיקים. עכשיו גם הוא יש לו כבר שניים. רק נזכר. הוא רוצה שיהיו לו, עדיין אין לו אותו. אוקיי, בואו נראה את הכתבה על המתרחש היום בכנסת. ההצבעה על חוק פיזור הכנסת אמנם נדחתה בשבוע, אך נראה שלכל הגורמים במערכת הפוליטית ברור כי ימיה של הממשלה ספורים. בני גנץ כינס היום את סיעת כחול לבן לאחר הדיווחים על פיצול, אם גנץ יסכים לפשרה, והודיע באופן ברור כי הוא יהיה מוכן לפשרות. לא לפרש את הנכונות שלי למנוע ממדינת ישראל בחירות, לשים את הממשלה על הנתיב ולקיים ממשלת אחדות, כי נכונות לפשרה, לא בנושא העברת תקציב, לא בנושא הרוטציה במועדה, ולא בנושא קיומה של ממשלה מתפקדת, אמר גנץ לחברי סיעתו, והתייחס גם לדברים שמופצים בכלי התקשורת בשמו. אני מבקש מכל אחד מכם שמקיים שיחות עם גורמים פוליטיים לשים לב שלא יתפרש שנשלחתם על ידי או שאתם מדברים בשמי. פרישתו של גדעון סער מסיעת הליכוד מעסיקה לא מעט את יאיר לפיד, שעלול לאבד מנדטים לרשימה של סער. הציבור איבד אמון במערכת הפוליטית, בצדק גמור. נמאס לו מפוליטיקאים שמבטיחים ולא מקיימים, הוא פוחד מעוד פוליטיקאים שמבטיחים שהם לא ישבו עם נתניהו ואז רצים לממשלה של נתניהו. רק לנו אפשר להאמין כשאנחנו אומרים שלא נשב עם נתניהו. בתגובה לחוקי השוויון של כחול לבן, חברי הכנסת של הליכוד מתכננים להעלות הצעות חוק בתחום המשפטי, בתקווה שאולי ימצאו לכך רוב ויביכו את כחול לבן. תיקון לחוק נציבות הביקורת על הפרקליטות, להחזיר לחוק הזה את השיניים, נציב הביקורת יוכל לחקור גם את היועץ המשפטי, גם את פרקליט המדינה, והחוק השני הוא בעצם תיקון לחוק יסוד השפיטה, למנוע את המהפכה השיפוטית השנייה שעושה אבי ניסנקורן. על שני הדברים האלו אנחנו נעמוד ונצביע בעד עם כל הקואליציה, אני מקווה, למעט כחול לבן, ביום רביעי הזה, תעקבו. עלה, לשאלה שאולי את... מעניינת בעיקר את המפלגות הקטנות, אחוז החסימה, נושא של אחוז החסימה. כן. אז לפי מה שאנחנו מבינים, ימינה מחר עשויה לדון בישיבת הסיעה, האם היא בעצם מעוניינת לתמוך בהורדת אחוז החסימה? אחרי שהיא אמרה שזה הדבר שהיא תיאבק עליו. אחרי שהיא אמרה שזה הדבר שהיא תיאבק עליו, זה יכול מאוד להיות איזשהו מהלך כביכול לרצות את המפלגות הקטנות שנחשבות בציונות הדתית, שתמיד נאבקו להיכנס לכנסת ולא הצליחו. אולי זה איזושהי פשרה בינם לבין אותם סיעות של הציונות הדתית, כדי שהם לא ילחמו מצד אחד לקחת את סמוטריץ' שלהם, אבל מצד שני כן יהיה להם איזשהו אופק להיכנס. הדבר הזה כן צפוי לקבל חיבוק בקרב סיעות הימין. אין ספק שהימין יצביע בעד, המחיר של... אני לא בטוח שבן... המחיר של הלד... הוא מפחד מעוצמה יהודית ומייחד... להפך, זה מנקה לו וזה מאפשר לו להתמקד במצביעים שהוא רוצה. אני חושב שאתה טועה. ואני חושב שיהיה ברור שאלמלא העלאת אחוז החסימה, אנחנו היינו בממשלה יציבה מאפריל. כן, אבל צריך לזכור שימינה כבר קיבלו את ההחלטה הזאת בעבר, וזה שהם מעלים את זה עכשיו סימן שהם חושבים פעמיים. ממש, ממש בקצרה, חשוב להקשיב למשפט שבנט אומר הערב. זאת פעם ראשונה שאנחנו שומעים ממנו, לא מקימים מפלגות בשביל רק לא ביבי, אמר את זה בשבוע שעבר, והערב הוא אומר, אני קורא לעמיתי הפוליטיקאים, בואו לא נשוב אף פעם לחרמות פנימיים ואישיים, זה כנגד זה. זאת רמיזה מפורשת לכך, לדעתי, שהוא הולך עם נתניהו. טוב, אני עוד לא יודע לגבי הדבר הזה, מה שכן, צריך לומר עוד דבר, להזכיר לגבי, בני גנץ לא כיתב את ראש הממשלה בפיטורים של האוזר והנדל, שזה בסופו של דבר עדיין ראש הממשלה הוא ראש הממשלה. זה לא לעניין. רוצה להחזיר אולי להסכמים, זה לא באותו פירמידה, אבל בסדר. זה אפשר לשלוח את האוזר והנדל לבאותם. כן, קורונה, בואו נראה את הכתבה. ראש הממשלה בנימין נתניהו נכנס לבידוד עד ליום שישי, זאת לאחר שנפגש עם ראש בית הדין של הליכוד מיכאל קליינר, שהובחן כחולה קורונה. נתניהו עצמו עבר אתמול והיום בדיקות קורונה וקיבל תוצאות שליליות. הערב מסתמן כי ראש הממשלה יקבל את החיסון של חברת פייזר לקורונה כבר במוצאי השבת הקרובה. באותו עניין, היום נמסר מבית החולים שיבא כי מצבו של חבר הכנסת דוד ביטן שאושפז אתמול מוסיף להיות קשה אך יציב וכי הוא מחובר למכונת לב ריאה. מניין המתים מנגיף קורונה חצה היום את רף 3,000 ועומד על 3,003 בני אדם.
הלל, מתקרבים לקו האדום. כן, אם אנחנו נשאל מומחים הערב, שגם דיברנו איתם במהדורה המוקדמת, למשל כמו פרופסור שוורץ, אנחנו כבר בקו האדום. מחצות היו 1,444 נדבקים. זה קצב של מעל 2,000 מאומתים. ככל הנראה מחר ב-8 בבוקר אנחנו נשמע שחצינו את רף ה-2,000. אחוז המאומתים גם עלה ל-3.4. ומספר הנפטרים לצערנו גם חצה את ה-3,000 ועומד על 3,004. 35 יישובים מוגדרים כיישובים אדומים, וללא ספק, אם אתה שואל אותי אם אנחנו בקו האדום, לדעתי אנחנו ללא ספק הגענו אליו, וכדאי מאוד שיטילו הגבלות כבר בהקדם, בכדי למנוע התפרצות חזקה כפי שהיה בגל השני. אוקיי, רק נסיים, אנחנו כולם נאחל מכאן, חבר הכנסת דוד ביטן, רפואה שלמה, ישועת השם כהרף עין, כמה שיותר מהר יצא ממצבו הקשה, ואנחנו עוברים הלאה, כי אנחנו ממהרים לקראת, כמובן, החלק המשפטי בתוכנית יהיה מעובה, אבל עכשיו אנחנו בעניין עסקת השבועים, האם אנחנו קרובים לעסקת שבועים? חבר הכנסת האוזר, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, טוען, כתב בפוסט נרגש, מתנגד לעסקה הזו, בצהל, אם אני מבין נכון, דוחים את הטענה. כן, הוא גם טען שהעיתונאים תודרכו בעניין הזה, לא היה ולא נברא, פשוט שקר. אם צבי שקר, הוא עכשיו כבר נכנס לפוליטיקה, בוא נשמע את הדברים שלו. אמש תודרכה כל התקשורת הישראלית בפרטי עסקת שחרור המחבלים המסתמנת, אולי כדרך להכשרת לבבות הציבור. העסקה הזאת היא עסקה שערורייתית. היא איננה תואמת את עקרונות דוח שמגר שהגיע עת לפרסם אותם לציבור, והיא איננה מפיקה לקחים מעסקת שליט שרוב משוחרריה חזרו לטרור. אני פונה לראש הממשלה וקורא לו לסגת מהצעד המסוכן הזה. אז אנחנו פונים אליך, אדון האוזר, לומר את האמת ולא להמציא המצאות. תקשורת הישראלית לא תודרכה וגם אין שום עסקה. אפילו לא קרובים אליה, אז אני אומר לכם את זה כמישהו שמקבל את החומרים האלה, אגב, ואמור להיות מתודרך, וגם חבריי, אגב, אף אחד לא. אגב, אחיו של אורון שאול צייץ גם צור גולדין, מדובר באדם שהוא חלק משערוריה, זה צור גולדין, תחת מנהיגי ימין כאלה ואחרים שמנסים לגרוס לעצמם מסגים, סך הטראומה של עסקת שליט, וכל פעם שיש הזדמנות להביא את החיילים, הם מחפשים כל תירוץ כדי לתפוס טרמפ על השערוריה שהייתה אי שם בשנת 2011, וצריך לומר שיש גם אחיו של אורון שאול צייץ, ואמר, על אותו דבר, מה קרה, יש לנו את זה? אין לנו את זה. טוב, יש לנו אבל את קובי פינקלר. כן, פרשננו הצבאי, קובי פינקלר, בעניין הזה של חמאס, מה קורה באמת? קודם כל זאת שערוריה מה שאומר חבר הכנסת האוזר, גם כי יושב ראש ועדת החוץ והביטחון, באמת כמו שאמרת לא היה ולא נברא. ביום חמישי בערב, בואו אני אצפר לכם את הסיפור בקצרה, ביום חמישי בערב פונים כמה עיתונאים ללשכת ראש הממשלה ורוצים לקבל מידע על כל הפרסומים שרצים בשעות האחרונות אז של יום חמישי מכיוון החמאס, והייתה להם כוונה מאוד ברורה ואינטרס מאוד ברור אחרי שהמשלחת המצרית עזבה אותם, ואז הלשכה של ראש הממשלה מקשרת אותם עם מתאם הפעולות או מתאם השבועי הנושא של השחרור השבועים והנהדרים עם איתן בלום, וזה מדבר עם שלושה אנשים מלבד. מכאן לדבר על כך שאמש תודרכה כל התקשורת הישראלית, באמת עברתי היום אחד-אחד, כי כולם בסופו של דבר חברים. אז הייתי אצל בכירי צה"ל, הייתי אצל בכירי הצנזורה, הייתי אצל בכירי משרד ראש הממשלה. כולם, מילה אחת ברורה, לא היה ולא נברא, משפט אחד ברור. מילה יותר עדינה, לא רציתי להגיד את המילה שקר. אז למה צריך גם על גבי המשפחה, בוא ניתן את האמת, גם הוא לא מכיר את הדברים האלה, זה החלק השני. מי שמכיר באמת את הדברים האלה, זה אולי ארבעה אנשים מדינת ישראל, זה ראש הממשלה, שר הביטחון, גם הוא חלק מהדברים, ראש המל"ל ואיתן בלום, מי שממונה על התחום של העסקה. לכן כל הדברים הללו אינם ידועים לו, אבל הרבה יותר חמור מכל הדברים הללו שהמידע בכלל לא נכון, כיוון שאנחנו באמת רחוקים. כן. אומר לי היום גורם ביטחוני בכיר מאוד, שאנחנו מדברים על כך שאנחנו נמצאים 15 צעדים קדימה לפי האוזר, בסך הכל אנחנו התקדמנו חצי סנטימטר. אז כל הפרטים הללו אינם נכונים, אין עסקה כרגע, וחבל סתם להפיץ שמועות. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, תודה רבה לך בועז, על הדברים. בועז, כן. ככה זה שרוצים לעשות סיבוב, ונכנסו למשחק, האוזר והנדל, הצטרפו לסער, רצו לשחק אותה עכשיו, לפחות האוזר, הנה, אני איש ימין רציני. גם מהתקשורת ואז וגם בסוף מהמשפחות. ואז בסוף אמרת, איזה סיבוב אתה עושה. הנה, אבירם שאול, אחיו של אורון שאול, כותב, 6.5 שנים, אמא שלי מחכה לאורון, פתאום צבי האוזר נזכר לצייץ. כאן היית 6.5 שנים שכל רגע משתחררים מחבלים.
קיצור, והוא ממשיך כל חוץ. אני לא רוצה להמשיך את הדברים. המשפחות הן ממש לא עושות פוליטיקה. לא, אני גם לא, אני גם חושב... זה ממש לא בכיוון אפילו. לא, אני אגיד לך משהו. אני חושב שזה סיפור הרבה יותר, הרבה פחות... בוא נאמר כך, זה לא גלעד שליט. אין לנו חייל חי בשבי עכשיו. אוקיי? אז זה משנה את התמונה. מצד שני, צריך לומר, זה דיני נפשות. משפחות יושבות וכו'. מה אתה משחק? אחרי דברים שלא עושים איתם פוליטיקה. אין ספק בכלל. אנחנו רוצים להפסקה קצרה. ואחרי הפרק המשפטי, אל תפספסו. וואה, חמיה. חזרנו, והיום דרמה בבית המשפט המחוזי בירושלים. בית המשפט קובע, פרקליטות צריכה לתקן את כתבי האישום נגד בנימין נתניהו, שאול אלוביץ' ורעייתו, תיק 4000. אבל לפני שאנחנו מתחילים את הדיון המשפטי, לפני שעה קלה, הוציא פרקליטו של ראש הממשלה עורך דין עמית חדד, סרטון קצר, בוא נראה. בית המשפט הורה על תיקון כתב האישום, כי מה שהוגש לבית המשפט לא כולל את הבסיס המינימלי שנדרש לפי החוק. במקום עובדות יש אווירה, הרבה אוויר חם, מעט מאוד עובדות. ולכן בית המשפט ביקש שהמדינה תסביר מתי נעשו הפניות, האם נעשו פניות, מי פנה, לאן פנה, האם הפניות נענו. כל הדברים האלו הם קריטיים, בטח כשמדובר בכתב אישום תקדימי. הסיבה דרך אגב שהמדינה לא כללה את הדברים האלו מההתחלה היא פשוטה. חומר רק מגלה שראש הממשלה בכלל לא מעורב באירועים האלו. כל הדבר הזה מצטרף לשורה ארוכה של כשלים שאנחנו רואים בתיק הזה. כשלים שמלמדים אותנו שבמקום לחקור עבירה, חקרו פה בן אדם, את ראש הממשלה. כן, מצטרפים אלינו עורך דין יוסי פוקס, ערב טוב, וגם עורך דין מיכאל דבורין, ערב טוב. ובזום איתנו גם עורך דין דוקטור יהודה יפרח, מקור ראשון, שלום דוקטור יפרח. שלום וערב טוב. ערב טוב, אנחנו נפנה אליך מיד בהמשך, אבל קודם כל עורך דין פוקס, אם תוכל לצופות ולצופים האדיוטות שלנו, כן. שאינם מבינים במשפט, מדוע אנחנו מדברים על דרמה היום במחוזי בירושלים? טוב, בהחלט דרמה. כפי שאנחנו יודעים, הוגשו טיעוני הגנה מן הצדק של, גם של נתניהו, גם של אלוביץ', וציפו כולם להחלטת בית המשפט. עכשיו יש בעצם שלוש אפשרויות, לדחות את כל הטענות, לקבל אותם במלואם ולבטל את כתב האישום, ויש דרך האמצע, דרך האמצע, תיקון כתב האישום. זה מה שקרה היום. הסיבה שזאת דרמה, משום שלא מדובר בתיקון פרוצדורלי. ואני אמשיל את זה בדוגמה מאוד פשוטה. כמו בעבירה חמורה של שוט בנק. אי אפשר להאשים אדם בשוט בנק, בלי לדעת לאיזה בנק הוא נכנס, באיזה יום, ומה היה באותו שוט. אותו דבר גם בעבירה תקדימית, שנייה אני אומר, כן. בעבירה תקדימית, חסרת תקדים של סיקור אוהד, אי אפשר בלי לנקוב מה היה המועד שהתבקש סיקור, התקבל סיקור, מה היה הסיקור. שום אחד מהפרטים האלה לא מופיעים בכתב האישום, ובית משפט מורה להם לתקן עשרות סעיפים בכתב האישום. שזה בעצם ליבת התיק. מה שאתה אומר, אתם לא יכולים לדבר על שוחד כאיזה אווירה מתוך משל המערה של אפלטון, ולהגיד, היה ככה, אתה חייב לרדת לרזולוציה. עורך דין דבורין, עד כמה, בוא תצטרף אלינו, עד כמה הדברים האלה משמעותיים, ובוא נצרף אותם לדברים שבעצם למסמכים שנחשפו אתמול, כולל מסע הפישינג של המשטרה. אני חושב שזה משמעותי מאוד, יוסי ציין... צריך לומר שזו החלטה נדירה מאוד, זאת אומרת, להתערב בשיקול הדעת של הפרקליטות, להגיד לה תתקני, להגיד לה יש שם ממש נזיפה, אל תכתבי לרבות, בין היתר, כל המילים האלה שלא אומרות כלום, תגידי מה שהיה, במפורש, ואם אין אז גם צריך לדעת, אז זו נזיפה בעיניי חמורה וכוחה, אני הייתי אומר, בעצם קיומה, זה עדיין לא אומר... שנתניהו בדרך להיות מזוכה, או שהוא יקבל אפילו משפט... כן, אני להפך, אולי בית המשפט שומר על הפרקליטות, במקום לבוא לתת כף על הפרקליטות להגיד... אז אני אומר, בית המשפט יודע גם לעשות את הפוליטיקה הקטנה הזאת, כי בסוף, איך אמר יוסי, הכתב האישום לא בוטל, אבל המלחמה הזאת רצופה בקרבות קטנים, ומדי יום נתניהו בעמידתו, כן, כמו איזה גלדיאטור כזה בסיבוב האחת... כשאנחנו שומעים שאתמול בשיחה עם ערוץ 7, היועמ"ש מנדלבליט שכל כך בטוח... כן, הוא שומר על הממשלה, הוא מציע, בעצם מציע, שולח הצעה לעסקת יום. מדי יום אתה מגלה פרט נוסף בפאזל, אתה פתאום מגלה שסגלוביץ' כן, אותו סגלוביץ' מיש עתיד, אותו אחד שמעורב בפרשת אשכנזי. מה זה מעורב? הוא פגש את הרמטכ"ל אותו אחד שהחיילים שלו, הפקודים שלו, הם היום, הם אלה שרקחו, הייתי אומר, והיו מעורבים בתיקי 1,000-2,000, ואחרי זה 4,000, כן, אותו סגלוביץ' כבר ב-2013 חופר וחוקר. עכשיו, אולי נסביר, מיכל, מדוע זו דרמה במילה, מדוע זו דרמה?
משום שהפרקליטות לא יכולה לתקן את זה, כי אין לה את המועדים ואין לה את הראיות לגבי הסיפור. רגע, אנחנו נחזור לזה. אבל אני רוצה לשמוע, אני רוצה, בכל זאת, אנחנו לא רוצים לדבר בחלל סגור, אקו צ'מבר, שכולנו מסכימים, ולכן אני רוצה לפנות לדוקטור יפרח, מקור ראשון. בזמנו אני קראתי את הדברים שכתבת על כתב האישום, ואמרת, באמת אולי בצדק, 25 פרקליטים, מהמעולים שבמעולים, העידית שבעידית של האוניברסיטה העברית, באוניברסיטאות בירושלים, כתבו כתב אישום, הנה בית המשפט, ואיך הם יכולים לטעות, הנה בית המשפט בעצם אומר, חברים, עשיתם עבודה רעה, לכו תתקנו אותה. אז קודם כל, באמת, בית המשפט בהחלט אומר, עשיתם עבודה רעה, לכו תתקנו אותה, ומצד שני צריך לנסות לברר מה זה אומר עבודה, ואין ספק שקרה משהו מעניין היום. זאת אומרת, אם נסתכל על מלאכי ההגנה הראשונים של נתניהו, עד היום, בשבועות האחרונים, רובם עסקו במה שנקרא הגנה מן הצדק. עכשיו, מה זה הגנה מן הצדק? הגנה מן הצדק פשוט אומרת, זה לא משנה אם אני עבריין, יכול להיות שאני עבריין, אתם עבריינים יותר, כי אתם דיפ סטייט, כי אתם תופרים תיקים, כי אתם פעלתם בצורה לא אגונה, אבל בטענת הגנה מן הצדק, למעשה הנאשם לא בא ואומר, לא עשיתי את הדברים, או לא מביא איזה שם ראיות לחפותו. אבל היום, זה, מה שקרה היום זה יוצא דופן, כי זה אומנם עדיין טענות מתחום הפרוצדורה, אבל זה פרוצדורה שמתחילה לגלוש למהות. מה הכוונה? סעיף 85, שזה אותו סעיף מפורסם בחוק סדר דין הפלילי, הוא בא ומגדיר את הכללים שאיך צריך להיות כתוב כתב אישום. עכשיו, כתב אישום יש לו כללים מאוד ברורים. הוא צריך לענות על 4 שאלות. מי, מה, מתי ואיפה. מי עשה את העבירה, מה העבירה שהוא עשה, מתי הוא עשה את ואיפה הוא עשה אותה. ברגע שארבעת ההצלעות של המרובה הזה הן לא תפורות, ההגדרה של העבירה היא לא הגדרה מדויקת, היא נתונה לפרשנות, היא מנוסחת בצורה כוללנית, או שהיא מדברת בלשון רבים על כמה אנשים, וזה קשור לטענה אחרת של נתניהו, שלמעשה חלק גדול מכתב האישום מדבר על נתניהו ומשפחתו, וקשה מאוד לעשות ההפרדה, מה הוא עשה, מה רעייתו עשתה, באותו רגע זה אומנם פרוצדורה, וזה פרוצדורה שמתחילה לנגוס במהות. מה הכוונה? הכוונה היא שהיא יכולה, אם באמת הפרקליטות לא תצליח לתקן את אותם סעיפים, ולא תצליח באמת לזהות, לענות בצורה מדויקת על ארבעת השאלות ביחס לכל אחד ואחד מאירועים שהיא מתארת, אז זה הרגע שבו באמת ההגנה כבר תקבל יותר כוח. זה לא רק יהיה טענות טכניות, זה יהיה טענות שיאתגרו יותר את התביעה ביחס לתשתית העובדתית שלנו. כן, אבל יהודה, אני רוצה לשאול גם אותך וגם אתכם כאן הפרשנים שלנו, כי אני רוצה ללכת צד אחורה. אם אין את כל זה, והרי השופט בדיון המקדים שהיה לקראת ההחלטה הזאת, אמר, אין יער בלי עצים, נכון? אני לא טוב, אמר, אין יער בלי עצים, תראו לי איפה העצים. ואז בעצם התקבלה ההחלטה הזאת של בית המשפט, איך היועמ"ש הגיש כתב אישום בלי העצים ובלי הראיות? הרי צריך 200% הרשעה. זו הייתה תפירה מרושלת. צריך 200% הרשעה. אולי זה קשור בעובדה שהיועמ"ש מגיע מהדין, בסופו דבר ממשפט מינהלי, הוא מגיע ממשפט דין בינלאומי. היועמ"ש מעולם לא עסק בעצם משפט משפטי. אני רוצה להגן עליו. בוא ניתן ונסיים עם יהודה, ניתן לו משפט סיום, בכל זאת צריך לשחרר אותו מהזום. כן, יהודה, משפט סיום שלך באמת על העבודה הרשלנית אולי של היועמ"ש. אני אומר, להגיד שליועמ"ש אין רקע פלילי, זה כמובן רחוק מהמציאות. היועמ"ש היה הפרקליט הצבאי הראשי, עסק באינסוף תיקים פליליים במסגרת התפקידה. של שוחד. זה גם מחקר. ולכן זו רשלנות חמורה של מנדלבליט. אז עוד יותר, היא הנותנת. בדיוק, היא הנותנת. אבל בואו נאפשר לו, כן. אבל מה שכן, נגיד במשפט אחד, אולי בזה אני אשלים ואני אסיים. נגיד במשפט אחד דבר כזה. זה מלחמת חפירות אינסופית, זה מלחמת חפירות שלמעשה עוד לא הגענו לליבה שלה, כלומר עוד לא הגענו לשלב שבו אנחנו ממש עדים עולים על הדוכן וחוקרים אותם בחקירה ראשית וחקירה נגדית וחקירה חוזרת, אלא מהות של האירועים אנחנו נגיע בהמשך, אבל אני חושב שמה שמרתק זה שכבר בשלבים הראשונים, וזה אולי באמת איזשהו שפו גדול לצוות ההגנה של נתניהו, הם מצליחים באמצעות הפרוצדורה כבר להתחיל, או לפחות לזהות סדקים כל סדקים מסוימים בחיגוף הרעיון, לאן זה יגיע בהמשך, זאת באמת שאלה טובה. דוקטור יפרח, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת, תודה שהואלת להשתתף. תודה רבה. שזה לא קשה במיוחד, כלומר, אני מאוד מעריך את עורכי הדין של נתניהו, אבל זה לא קשה במיוחד בהתחשב בעובדה שאין ראיות. שאנחנו זוכרים שברגע שנתניהו הסיר את החסינות, וגם שאין ראיות,
הם רצו תוך שעה להגיש את כתב האישום. כלומר, לא היה שם מישהו... ושאלנו. שאפילו חזר וקרא את כתב... אתה יודע, כמו שלפעמים אנחנו עורכי הדין, לפני כן שמגישים איזה כתב תביעה או משהו, עוד קריאה אחרונה, אבל תחשוב זה... זה מצטרף להרבה מאוד פאוולים, הרי אנחנו... יש פה אנשים שחשפו בזמן אמת את הדברים, את העובדה שקצין, שמפקד להב 433, מאשים את ראש הממשלה בתפירת תיקים, ועוסק בעניינים שלו. אחר כך נודע, אחר כך מתברר גם שבעצם גם המאהב של בן זוגה, סליחה, של ג'ודי מוזס, קשור בתיקים הללו, וזה עוד יתברר יותר ויותר. אני אומר לך, יש פה ערמה, יש פה בור, יש פה תיבת פנדורה, שהיא תצא, הריח הזה... אז כמו שהוא אמר בהקלטות הסירחון על יד לצמיים. רגע, אני חייב לומר משהו, הם לא תיארו לעצמם שנתניהו יגיע לשלב הזה. הם היו בטוחים שהוא יישבר. אם הם מציעים לו עסקה פנדורה, זה לא תיקון של כתב אישום. לבינים שלהם הציעו לו אין ספור פעמים. זה לא תיקון ראשון, אנחנו גם היום מסתיקן. לא, קודם כל הוא תיקן בפעם הקודמת, כי לא היה כתוב בכלל לאיזה בית משפט מחוזי בירושלים. לרוב שרצו. אגב, יש פה דבר, בועז מביא אותי לדבר הבא. אחת ההשלכות המשמעותיות ביותר של החלטת בית משפט מהיום, היות וזה יוגש כתב אישום מתוקן, זה פותח מחדש את המועדים להגיש בקסינות, כי כל בקשת חסינות... אם כי הם דחו את בקשת... לא, רגע, אני אסביר. זה הטעיה שעושים ברשתות אחרות, ואני צריך פה לדייק. זה מתחבר ליום. בדיוק. הם בפתיח דחו טענות של פרקליט נתניהו על החסינות בסיבוב הראשון, על הפגמים. דחו. אבל עצם הגשת כתב אישום מתוקן, פותח את האפשרות להגיש מחדש בקשת חסינות, וזה... טיימינג עכשיו של משפט פלילי. כרגע הפרקליטות עומד, ממשיכים כרגיל, אנחנו נגיש ומגישים. אבל ההגנה צריכה ללמוד, איך היא תלמד את הדברים? צריכה ללמוד מחדש. אני מזכיר לכם שלשימוע הם הגישו פרקליטי נתניהו איזה 1,000 עמודים, ההיא בכלל, אנחנו זוכרים... היא הייתה בספארי, יכול להיות שהיא חשבה... על הפיצול, על הפיצול. אף אחד אפילו לא בדק מה יש בתוך הטיעונים האלה, רצו, הכל לפי הלוז הפוליטי וכו'. עכשיו, מה עוד גילינו השבוע? מביך. זה הרמה שלהם. זה מביך שהם עוד דוחי הפרקליטים. עוד בתפקים שלהם, זה מה שמביך הפרקליטים. 25 פרקליטים אמרת, הכי טובים. הכי טובים. מה עם התאגידים? אף אחד מהם לא מכיר את ההנחיה ששי ניצן. אתה לא מבין. הם לא בדקו בכלל, הם לא... ואני אגיד לך למה. עכשיו גילית. כי ברגע שנתניהו עלה לשחק על המגרש, הפעיל את עורכי הדין, לא במישור הציבורי, במישור המשפטי, כבר מתחילות להיחשף כל העובדות. אם היו באים עורכי הדין של ידיעות, של בזק, של וואלה, כל עורכי הדין הגדולים במשק, והם אומרים, איפה השוחד? איפה המיליארד? איפה כל הדברים האלה? אז היה מתקורר עוד קודם. אגב, אם אתה חושב שהתאגידים יחזרו, הוא הרי עדיין לא עושה... אנחנו מחכים להחלטה. לא, הוא משאיר, אני אומר, קודם כל הוא משאיר לעצמו איזשהו פתח, תשים לב שהוא לא סגר את הדלת. אבל זה משפיע על קנייה, הנה עכשיו, קנייה של וואלה. איך אפשר לקנות את וואלה? אי אפשר, אבל חייבים לתקן פה. בלי לדעת אם הם יעמידים את המדינה. אנחנו עכשיו מגלים גם על המעמד המיוחד אולי של אילן ישוע. פתאום אנחנו מגלים בסיפורים שהוא מתערב גם לשרים אחרים. רק אתמול התברר שהוא הוריד כתבה על גדעון סער, על גאולה אבן. את הבונוס הוא החזיר כבר? של ה-15 מיליון מהעסקה ש... יש ראיות, הוא יכול להיות שזה אחרת. אני אגיד לך. חשוב לסיים בנקודה, פה בעניין הזה אני חלוק על דוקטור יפרח, לא מדובר בפרוצדורה, מדובר במהות. בלי הפרטים הבסיסיים האלה אין אישום, ולפי מיטב ידיעתנו אין לפרקליטות את המידע הזה. זאת אומרת שתיק 4,000, שהוא תיק הדגל, היחיד עם עבירת שוחד, האחרות זה עבירות קלות. כן, שעד והפעתיק 2,000 לא ברור מהו בכלל. התיק הזה קורס. אמרנו את זה כאן, וכל שבוע או שבועיים... גם המועד זה עד סוף דצמבר. הסיפור מאוד ברור. נגיד שעד סוף דצמבר לא יהיו שום רצים. אגב... לא יקנינו שום רצים ביער. עוד לא דיברנו על הרמזים ששלום בפילבר, בדיוק, והרמזים, ואני מדבר איתכם גם על העניין הפוליטי. יש פה משחק מסוכן מאוד של מערכת המשפט, בקשר שלה ליאיר לפיד וליש עתיד, ובדברים שנעשו שם, כולל בקשות שלנו... את התביעה, מספר אחד, שלפנו דרך אלף. אנחנו ביקשנו כמה וכמה פעמים לחשוף את היומן, עוד לפני ש... ואני זוכר שגם קראנו לחקור את מר לפיד, חבר הכנסת לפיד, אז אמרו לנו פרקליטות אין על מה, והם אפילו עוד לא ידעו שהוא צבע את הפגישות עם מוזס ועם מילצ'ן. אני אומר לכם, הבור הזה, אני לא רוצה להגיד את המילה, כי אסור לי להגיד את פה במילה. נו, על זה נאמר, הבורק, היינו בפרשה הזאת. אז הנה, אני הולך לפנדורה, אני הולך למיתולוגיה היוונית. חברים, אתה יודע, לא מיתולוגיה, אמרנו את זה כבר כמה פעמים, זה מובי דיק. אתם הולכים לדוג את הלוויתן הכי דג, הכי גדול, את היונק הכי גדול בים, אתם תרדו איתו ביחד. כי אין פה, תשמע, מה שמתברר פה זה פשוט שערורייה. אני מסתכל, אני אומר, איך אנשים שצריכים, איך אני חנך את הילדים שלי, איך, שזה מערכת החוק הישראלית, ככה היא עובדת. עכשיו ומפנה, רלי, אם יש לי עוד חצי דקה. אני מתבייש בכם. אני מפנה אתכם למה שאמר תת ניצב גיא ניר, שאני הייתי... שעדיין מתעללים בו. שעדיין מתעללים בו. בוועדת הפנים של הכנסת, בקולו, עם המדים שלו,
והוא אמר, חברים, שימו לב מה קורה במשטרה, באגף החקירות, אותו אגף חקירות, עם אותם אנשים, עם אותם קצינים שיזמו את תיקי 1,000-2,000, והכל בניצוחו של שי ניצן. נתניהו, הכל בניצוחו של שי ניצן. אנחנו נשלח אתכם על מנת לחפש עצים, כי הפרקליטות לא מוצאת עצים, תעזרו להם. אולי יער ירושלים, יש הרבה עצים. אני אגיד משהו עוד אחד, ואני אומר, כצופים, אני אמרתי את זה, ואני אגיד, יש למשפט הזה, יש 9 מיליון מושבעים. בגדול, כאילו, 9 מיליון מושבעים עלינו, צריכים לראות את הדברים, אנחנו מביאים אותם, אל תאמינו לי, תשמעו גם מפה, גם מפה, תקראו על הדברים, אבל אל תהיו אדישים. הם יגיבו בקלפי. אחד האירוע, זה אולי האירוע המשפטי החשוב ביותר בהיסטוריה של מדינת ישראל, זה אירוע אסטרטגי, ואם נאפשר את הדבר, אין פה שלטון חוק, אם זה יקרה כך, אם ניתן להם להתנהל ככה. ונזכיר עוד הערה אחת, שאנחנו ממתינים להחלטה נוספת של בית משפט, על כך שהפרקליטות מסתירה את אישורי היועץ המשפטי לממשלה לפתוח בחקירה פלילית. מטורף. האישורים האלה יכולים גם להפליט. כי לא היו. כי זה התחיל בלי אישור. סגל, וגם האישור של שי ניצן למנדלבליט בעל פה. וכל הדברים החשובים בעל פה. בגרון, הכל בגרון. אנחנו נעסוק את זה, כי כל שנייה צץ משהו חדש בתיקים התפורים. אבל עכשיו אנחנו חוזרים לקורונה, ואנחנו גאים לדבר עם אלדד בק, שליח ישראל היום לאירופה. שלום אלדד. ערב מצוין לכם. הערב מצוין, ואנחנו מהמשפט, אנחנו הולכים לגרמניה. תראה, גרמניה הפכה להיות מנטרה פה בישראל, בעיקר של, מלי, של חבר הכנסת נפתלי בנט. הוא הזכיר אותה לא פעם אחת. דוגמאות. כדוגמה להתנהלות נכונה, מדויקת של הקורונה, של משבר הקורונה, וכעת נדמה אפס שגרמניה פחות עומדת במה שנכתב בספרו. זה מה שנקרא אמירה מאוד דיפלומטית מצדך. אמת לשעתה. גרמניה נמצאת במצב מאוד מאוד קשה. זה נכון שיש בארץ הרבה מאוד גורמים שכל הזמן מתייחסים לגרמניה כאל איזשהו דגם שצריך ללכת בעקבותיו, אבל אנחנו רואים בגל הנוכחי של הקורונה בפירוש איך גרמניה בסופו של דבר מאמצת את המדיניות הישראלית. אנחנו נכנסים מיום רביעי, כלומר ממחרתיים, למצב של סגר מוחלט, כמעט מוחלט, החנויות נסגרות, וזה אני מזכיר לך פחות או יותר כמעט שבוע לפני חג המולד, דבר שהגרמנים מאוד מאוד רצו להימנע ממנו כדי לאפשר לכלכלה להמשיך להתגלגל. בתי הספר נסגרים, התלמידים יוצאים לחופשת חג המולד. כל המצב הזה יימשך לפחות עד 10 בינואר, כשאנחנו נמצאים במצב שבו נתוני הקורונה כאן בגרמניה מאוד מאוד גבוהים. יום שני הוא יום תמיד בעייתי, כי לא כל הגורמים שעוסקים במניין נפגעי הקורונה מצליחים להעביר את הנתונים לגבי הנדבקים החדשים ולגבי המתים, אבל בשבועיים האחרונים אנחנו בפירוש היינו בממוצע של בין 400 ל-600 מתים ביום. מה זה אומר? אנחנו לסיום, בעצם גרמניה נכנס לסגר עדוק, כלומר ניסו לי, אם אני מפשט, מסכם את מה שאתה אומר, ניסו כדי להימנע לא להגיע לתקופת החגים שלהם לסגר, אין להם ברירה, חייבים להיכנס לסגר. קריאות דרמטיות של ראשי המדינה, ובוא, אני אתן לך שתי דוגמאות. מסיבות סילבסטר כאן בברלין הפכו להיות שם דבר ברחבי העולם. אנשים נוהרים לכאן מכל מקום כדי לחגוג את השנה האזרחית החדשה. השנה באופן מוחלט אין מסיבות, זה אסור. בחג המולד אסור לשיר, אפשר ללכת לכנסייה לפי תנאים מוגבלים, אסור לשיר בספרייה. בכנסייה, מדהים. המצב פה פשוט נמצא. עכשיו, אנחנו הולכים למדינות אחרות שגם כן שימשו דוגמה לכל אותם אנשים שאוהבים לראות את הטוב יותר באירופה, אוסטריה, שוודיה, צ'כיה, כל המדינות הללו נגועות וסגורות. זאת אומרת שבסופו של דבר, המדיניות בהנקטה ממשלת ישראל לגבי הקורונה בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים, הייתה המדיניות הנכונה, ולזה צריך להוסיף גם את עצם העובדה שבישראל מתחילים להתחסן עוד לפני גרמניה. כן, זה אנחנו, זה נעסוק בזה בפרק הבא. אלדד בק מברלין, תודה רבה לך יקירי, שמור על עצמך, שים מסכה, ואני מקווה שיגיעו לכם החיסונים, כי הם קודם אצלנו. תודה רבה. כל טוב. תודה, תודה, טוב. בוא נמהר למה עכשיו. הטבע של מוטי קסטל. גבעת המטוס. גבעת המטוס. אחרי שנים רבות של הקפאת בנייה בשכונת גבעת המטוס בירושלים, ולמרות התנגדות האיחוד האירופי וארגוני שמאל, נשמעה לפני כמה חודשים סוף סוף הבשורה המיוחלת. הממשלה אישרה את הבנייה בגבעה. והיום אני מודיע
על כך שאנחנו הולכים לבנות את שכונת המטוס. גבעת המטוס, שכונת גבעת המטוס. אנחנו מאשרים הקמה של 4,000 יחידות דיור. רשות מקרקעי ישראל אף פרסמה מכרז לבנייתן של 1,257 יחידות דיור בשטח. העתיד ורוד? זהו, מסתבר שלא ממש. מטענות של גורמים המאורים בקידום הבנייה מסתבר שהמחירים אותה מציעה המדינה ליזמים גבוהים בהרבה מהמקובל, ולמעשה מעקרים את רלוונטיות המכרז מתוכן. המכרז בגבעת המטוס הוא בעייתי ביותר. מדובר על מחירי קרקע לא ריאליים של מיליון מאה ש"ח ליחידה. המכרז הוא מחיר, הוא בשיטה שדומה למחיר למשתכן, מחיר מטרה, כאשר יהיו דירות זולות מאוד, זולות מדי, ולעומת זאת דירות יקרות, יקרות מדי. בניכוי התשלומים שיאלץ הקבלן לשלם למדינה, ובתוספת הוצאות הבנייה שיוטלו על כתפיו, עולה החשש כי לא יישארו רווחים ליזם הפוטנציאלי, והתוצאה היא הימנעות אפשרית מהשתתפות במכרז. זה פשוט ייתן מחירי דירות לא ריאליים במחירים כמו דירות יוקרה של 2.5 מיליון שקל, שזה לא ריאלי לגבעת המטוס. ממשלים אמריקאים קודמים התנגדו לבנייה בגבעת המטוס, בטענה כי יצירת רצף ישראלי מהר חומה ועד לגילו ינתק את מזרח ירושלים מהשכונות הערביות הסמוכות למקום, ויסכל בעתיד סיכוי של רצף טריטוריאלי למדינה פלסטינית אם תקום. זהו גם החשש המרכזי של ארגונים הפועלים לבנייה והתיישבות בארץ ובירושלים בפרט. המכרז המדובר עתיד להסתיים ב-21 בינואר, יום לאחר כניסתו של ג'ו ביידן לבית הלבן. לפי הטענות, בין אם מדובר בכוונת מכוון ובין אם ברשלנות מתוך כוונה לגרוף רווח כלכלי, המספרים המנופחים לכאורה שהוצגו במכרז עלולים למסמס את אישורי הבנייה שניתנו, ומשיכנס הנשיא המיועד לתפקידו, מן הסתם תוקפה שוב הבנייה, עד להודעה חדשה. כן, מצטרף אלינו עורך דין יאיר גבאי, מומחה לדיני תכנון ובנייה. תגיד, המדינה מכשילה במכוון? תראה, נתניהו קיבל החלטה היסטורית לבנות את השכונה הזאת. זה לא היה פשוט. יש פה שנים של לחצים מצד הקהילה הבינלאומית, ואף אחד לא מפקפק במחויבות של ראש הממשלה ושל הממשלה כולה לבניית השכונה האסטרטגית הזאת. זאת שכונה אסטרטגית לירושלים. אבל כל בר דעת מבין שכאשר אתה קובע מחיר במכרז, מחיר של יחידת קרקע לדירה בסכום של מעל מיליון שקל, המשמעות היא שהקבלן צריך להוסיף על זה את עלויות הבנייה, שזה גם סדר גודל של מיליון שקל. אנחנו מדברים על דירה בהיקף בשיעור של 100 מטר מרובע, והוא צריך להרוויח. אז יוצא בסופו של דבר שהוא צריך למכור את הדירה הזאת ב-2.5 מיליון שקל. ואם אתה יכול לקנות באזורים יוקרתיים יותר בירושלים, בסכומים נמוכים יותר, אז אף אחד לא יבוא לשם. איזה קבלן יסכן את כספו וישים את כספו על קרן הצבי? ומישהו פה נרדם בשמירה, מי שהיה צריך לשמור על הפקידים, נרדם בשמירה, וחבל, אנחנו נמצאים בסד זמנים. איך משנים עלויות? אפשר לשנות דבר כזה? זו החלטת מה? זו החלטה של מי? צריך, הפתרון המיידי והאמיתי זה לעצור את המכרז באופן מיידי, ולתקן אותו, כדי שאנחנו נספיק להגיע לסיום המכרז הזה לפני שהשלטון האמריקאי התחלף. אנחנו עלולים למצוא את עצמנו מול ג'ו ביידן, שהוא כידוע לא מאוהדי הבנייה בירושלים מעבר לקו הירוק. ובין הדברים שלך אפשר להבין שמחכים שביידן יתחלף, בינתיים שהכל יהיה יקר, אף אחד לא יקנה, ונרד מהסיפור. יש לנו תגובה בכל זאת של עיריית ירושלים, הרי אנחנו צריכים כאילו בית המשפט רציונל לדברים הללו. ניסיתי להבין מרשות מקרקעי ישראל האם יש אכן ניגשים למשרד. הם לא ענו לי לשאלה הזאת, הם אמרו, המכרז עדיין פתוח, וכשיסתיים אנחנו נדע, זה בעצם מה שהם אומרים. משרד השיכון והבינוי שאיתם דיברתי היום, אומרים, זה הליך מוכר, אנחנו שומעים מהרבה יזמים במטרה להוריד את המחירים, שהמחיר יקר וכדומה. יכול להיות שגם אני אגיד משהו, אני אגיד, מותר להגיד משהו לא אורתודוקסי? יכול להיות שיש פה, אתה יודע, מנסים להוריד פה מחירים, מנסים לשחק, אתה יודע, לבוא להגיד, אוי גוואלד, גוואלד, אף אחד לא עולה. זו התגובה. שנוריד את מחיר הקרקע. עכשיו, אני לא ילד, אני יודע מה זה, תראה, כל הנושא הזה של מכרזי קרקעות, הרי אני כאילו קצת התעסקתי בזה בגלל זה, ואז אתה מבין, אתה מבין כמה הנושא הזה פרוץ. אגב, זה אחד, אם יש מקום שצריך באמת להסתכל בו עם מיקרוסקופ, עם טלסקופ, ועם... זה לא שם. מה, זה שם, עמוק בפנים, במכרזים של מדינת ישראל על קרקעות. עמוק בפנים. תראה, זה נכון, אבל ככה כן. אומרים לי באמת משרד השיכון והבינוי, אבל דיברתי היום עם כמה יזמים,
ואני שומע מהם את אותו דבר. אנשים שרוצים לקנות, והם אומרים, הדבר הזה מופרך, זה מחירים לא מקובלים באזור. המבחן יהיה אם ייגשו למכרז. יש לי הרגשה שהמכרז הזה לא יצליח. אוקיי. וזה יהיה המבחן. אנחנו נבחן, נעקוב עוד, תודה רבה. אבל אני חושב שזה מגיע לרמת התכנון של ראש ממשלה. תודה רבה לכם. טוב, תל אביב, תל אביב, כי זה תל אביב טכנולוגיה, נכון? כן, יש היום גוגל נפלא. כן, כן, אור אליעז, כתב הטכנולוגיה. ערב טוב. ישר מתל אביב, מה קורה? כן, אתה רואה, תקלות זה. תגיד לי, מה באמת קרה? מה הסיפור? אז תראו, שעה היינו בלי גוגל היום. אתם שמתם לב, בלי ג'ימייל, בלי גוגל דרייב, בלי כל הדברים שאנחנו אוהבים. החיפוש דווקא עבד. בלי חיים, כן, יש שיאמרו, יש חיים גם מחוץ לגוגל, צריך לומר. מה שבעצם קרה, קודם כל צריך להגיד, זה איזושהי תקלה בשרתי האימות של גוגל. זאת אומרת, השירותים עצמם לא נפלו, גוגל בנויה בצורה כזו שהשירותים נמצאים מפוזרים על הרבה מאוד שרתים, ולכן לא הייתה בעיה בדבר הזה, אלא השרת שלמעשה כשאנחנו מקישים שם משתמש וסיסמה, אנחנו ניגשים אליו, והשרת הזה שבודק אם אנחנו אכן משתמשים של גוגל, השרת הזה נפל. זה נפילה או שזה עבודה של... ולכן לא יכולנו להיכנס למשתמשים. אור, זה נפילה או שזה חלק מהמתקפה? יש מתקפת סייבר עולמית כנראה. אחד מארגונים, יכול להיות אחת מדינות העוינות, מבצעת מתקפת סייבר, אנחנו רואים את זה בעוד מקרים. גם פה זה סייבר? תראה, בוא נגיד לך משהו, אראל, יש... אלפי תקיפות סייבר שמתרחשות בכל שעה, אוקיי? זה לא, זה שיש נכון, היה את שירביט, והיה פה כמה מתקפות על ישראל, זה נחמד וזה יפה, אבל יש אלפי מתקפות סייבר שמתרחשות בכל מקום, בכל זמן. הדבר הזה קורה בכל ארגון כמעט, כל דבר. כן, גוגל זה לא סתם ארגון. אין איזושהי מתקפה אחת. אבל גוגל זה לא סתם ארגון. המניה של המחר בוודאי עשויה להיות מושפעת מהפסקת העבודה. זה יוצר מחשבה שאולי השרתים לא מאובטחים מספיק. כלומר, אם הייתה פה פריצה, סיפור גדול. גוגל זה לא שירביט. תראה, אין פה, כנראה שאין פה, תראה, אין פה כנראה פריצה. אי אפשר לדעת כמובן, כי גוגל כמובן לא מספר את המידע הזה, זה לא מידע גלוי. אבל שוב אני אומר, כל שרת... יש לו זמן נפילה, יכול להיות שהוא לא יהיה זמין באיזשהו שלב, אין דבר כזה שרת שעובד 100% מהזמן. לכן, יכול להיות שזו פריצה, אני לא מבטל את האופציה הזו, אבל גם יכול להיות שזה איזשהו תקלה בשרת, דבר שקורה, זה דבר שהוא חלק מהחיים, ואנחנו כנראה צריכים ללמוד לחיות איתו, ולדעת שיש עוד מקומות שאנחנו צריכים לשים את המידע שלנו בהם, ולא רק בגוגל, או רק בדרופבוקס, או רק בכל שירות אחר, אנחנו צריכים לבזר את המידע שלנו, ולדעת שיכול להיות יום שיפרצו גם לגוגל. כן, יכול להיות יום שצריכה להיות כאן תחרות יותר בחברות. לא, כאילו, בוא נתחרה בגוגל. התחרות לא היה רק בנו כצרכנים. מה לעשות? אני זוכר עוד היה אלטה ויסטה, זה היה. וגוגל היו הילדים הקטנים, והנה גוגל היום הם בעצם מעצמה יותר גדולה מאשר כמה מדינות. אור אליעז, תודה רבה לך בתל אביב, תודה רבה לך על הדברים. אנחנו נצא להפסקה קצרצרה ומיד אנחנו חוזרים. חזרנו, שמענו קודם את הברקים, את הזה, מה שהולך כאן, רעמים. מלחיץ. כן, מלחיץ ומקף. לא, אני כאילו קצת, בקטנה. מפריע לך בריצות, בוקר, בדרך, ליאור סודרי, מטאוטק, אלן. ערב טוב. אז מה הולך להיות עוד הלילה, ומחר, ומחרתיים? משעות אחר הצהריים יורדים גשמים מאזור אילת עד החרמון, גשמים יורדים בסופות רעמים, כולם שמעו, כולם ראו. בשעות הקרובות אנחנו מצפים להפוגה. מחר בבוקר אנחנו נקום ליום קריר יחסית ביחס להיום, אובך. יחסה את כל השמיים, ומשעות אחר הצהריים, גשמים, צפון, מרכז, צפון הנגב, הצפות, שיפור. מה, ממש כאילו מכת גל, כאילו מערכת רצינית, לא מערכת, לא גשם, מערכת. מערכת רצינית, ממחר בשעות אחר הצהריים ועד חמישי בצהריים, הרבה מאוד גשם, הצפות, שיטפונות, תמונות. קיצור, נקו את הנקזים, כל אחד בביתו. אל תדאג, זה לא יעזור. זה כאילו כל שנה חדש, כאילו, כל העולם צף. אוי, לא, אבל האמת שהיה פה כמה מכות גשם רציניות, אנחנו לא רגיל, כבר עברנו, אני מניח שחלק מהמקומות כבר נמצא באיזה ממוצא גבוה. נכון מאוד, יש חלק מהמקומות ברחבי הארץ, בעיקר במישור החוף, שכמו את הגשם שירדו שם, עולות על הממוצע, אבל בשאר אזורי הארץ עדיין אנחנו קצת מדשדשים, אבל המערכת הזאת תעביר אותנו למצב מצוין. טוב, אתה יודע, דרך אגב, אנשים לא יודעים, כשאתה רואה לפעמים הצפות, למשל בקריות, יש הצפות מטורפות, וכל הזמן התושבים על מי הם יורדים? על ראשי הערים. ואנשים לא יודעים איך זה עובד, ואני אספר איך זה עובד, אני בא מרשות מקומית, אני יודע איך זה עובד.
הרי כולם שופכים את המים בסופו של דבר לאיפה? לים. כן. יש כאלה לנחלים, אבל בסוף הכל מגיע לים. עיר שהיא נמצאת באמצע, אתה יודע, זה חוקי הטבע. המים שלה לא מתפנים ראשונים. יש את אלה שקרובים לים מפנים קודם את המים, והכל מצטבר לאותו מקום, ואז אלה שבאמצע חוטפות. וזה בדרך כלל מה שקורה, אפשר לראות את זה בקריית מוצקין, במקומות אחרים, שבגלל זה... אז הנה מישהו שזרם אתמול מצוין, דני עבדיה אתמול נתן 15 נקודות ב-NBA, בבחורה שלו, עם 100% מהשדה, שלום לרן סורוקה, פרשן ערוץ הספורט, בחורה חלומית. אכן, בחורה חלומית לדני עבדיה, הוא נראה כאילו הוא משחק ב-NBA כבר 3-4 שנים, ולא כאילו זה המשחק הראשון שלו. ולמה זה בעצם מה, טוב, ידענו וקיווינו, אבל גם לא הופתעת, כאילו, משחק של רוקי עוד ראשון וכולי, בא תפקד ללא רגשי נחיתות. תראה, באמת לא היו לו רגשי נחיתות, ואנחנו מכירים את דני עבדיה כמה שנים, והבן אדם שהוביל פה קבוצות לאליפויות, נבחרות לאליפויות אירופה, בן אדם ששיחק ביורוליג והטביע לשחקני NBA לגיטימיים על הראש, זה לא בן אדם של רגשי נחיתות. זה בן אדם שיודע מה הוא שווה, יודע מה הוא רוצה מעצמו. בדראפט הרבה פעמים בוחרים לפי פוטנציאל, אבל וושינגטון ידע טוב מאוד מה היא מקבלת כשהיא קיבלה את עבדיה. הדבר היחיד שהפתיע אותי זה שהוא לקח שם שחקני NBA טובים לסל, כולל שחקן טופ 100 בליגה, לקח אותו, מה שנקרא, הוריד אותו עם הגב לסל, כאילו מדובר באיזה משחק נגד נס ציונה או נהריה או חולון בליגה הישראלית. אחד על אחד עושה כזה. זה בלי פחד. כן, אז אנחנו רואים את זה כן, גם ב-100% מהשדה. זאת אומרת, זה לא רק הכישרון, זה גם ביטחון עצמי מאוד גבוה. נכון, האמת שהפעם הקודמת שישבתי כאן אצל נועם ויותם, אז שאלו אותי על הכלייה שלו, ודיברתי על זה שאנחנו לא יכולים לדעת איך הכלייה שלו נראית, כי הוא עבד עליה מאוד מאוד קשה, אבל לא ראינו את זה בזמן אמת. אז אתמול לפחות, הכלייה שלו נראתה מצוין, המון ביטחון עצמי, גם השלשות שנכנסו, זה לא כאן קצת ליד, זה שלשות שנכנסו חלק, והוא זרק את זה עם ביטחון, והוא זרק את זה פנוי, וככל שהוא יזרוק את זה יותר, והוא יקלע אותן יותר, ושוב, זה לא יהיה 100%, יהיו לו משחקים של 1-5, יהיו לו משחקים של 0-4 ויהיו לו משחקים של 2-7, צריך להתרגל לזה. מה התגובות בארצות הברית, כלומר, על המשחק הזה, כלומר, מציינים אותו, זה תפס תשומת לב? מאוד. בסך הכל צריך לזכור שוושינגטון זה משחק הכנה ראשון שלה, שני הכוכבים הגדולים שלה לא שיחקו, כך שעיקר הבאז שם היה סביב עבדיה. כי יש שם מין תחרות כזה, 4 עמדות בחמישייה פחות או יותר סגור, על העמדה האחרונה, עמדה מספר 3, מתחרים 3-4 שחקנים. ועבדיה אתמול נתן לעצמו לג, לא יודע אם לג מובהק על כולם, אבל כן הוכיח שהוא כבר יכול להיות שם. וזה משהו מאוד חשוב מבחינתו, בטח כשתקופת ההכנה כל כך קצרה, 3 משחקים, אז שוב, כל הבלוגרים, העיתונאים שמסקרים את הוויזארדס, מאוד מאוד התלהבו ממנו, לא רק מהנקודות, גם מהמתחון, מהתנועה ללא כדור, מהעבודה, בכל חלקי המגרש. הוא נראה כמו שחקן שהוא כן, שחקן לא לגיטימי, הוא נכנס שם, אתה רואה את הריצה, כן. חטף כדור, לקח ריבאונד בצד שלו, כדרר חצי מגרש, עשה כניסה, כאילו זה כאילו, אתה יודע, שפו, כאילו, נכון שזה עוד לא הדבר האמיתי, זה עוד לא הרגע שכאילו שבאמת נמדדים, אבל הלוואי שיהיה לנו עונה מעניינת. קהל בסוף. כן, תגיד ערן, אנחנו מסתכלים על השחקנים שלנו, אתה יודע, בוא נחזור שנים אחורה, מי יכולים שיהיו לנו שחקנים במקומות האלה? כן. ופתאום אתה מתחיל לקבל, לאיפה אנחנו הולכים? מה הכישרונות הבאים שלנו שצפויים אולי להגיע לשם? קודם כל יש את ים הדר שנבחר עכשיו בסיבוב השני, הוא לא כישרון ברמה של דני עבדיה. דני עבדיה זה כישרון שלא היה לישראל מעולם, ושוב, היה לנו מיקי ברקוביץ' והיה לנו טל ברודים, שחקן שהוא ברמה של יבחר טופ 10 ב-NBA, שוב, אנחנו לא יודעים מה היה בתקופה של מיקי, אבל גם השחקנים האירופיים היו במקום אחר. שחקן כמו עבדיה... לא צומח כאן כל יום, ים הדר אנחנו רואים, ונועם דוברת שמשחק עכשיו בראשון לציון, הוא יכול להיות, באופן כללי יש דור מאוד מאוד מוכשר שצומח עכשיו, וראינו אותו בנבחרות העתודה, לא כולם שחקני NBA, אבל... אנחנו עוד דור, אתה שהיית ילד קטן, ערן, אנחנו עוד ראינו את נדב הנפלד בקונטיקט, ואז דיבור, חטיפות כדור, דורון שפר, וזה, אני עוד, אתה יודע שכל אחד נתקע בגילי ה-20 שלו. ודורון שפר, ודורון שפר, ועוד את קטש. נכון, והכישורים של דורון שפר, אגב, היו יכולים להתבטא מצוין ב-NBA של היום. אבל הוא לא הלך. על רקע המנורה, ערן סורוקה. ערן סורוקה, פרשן ערוץ ספורט, תודה רבה שבאת. תודה רבה. תשמע, אני רוצה להראות לך משהו שקרה הבוקר בקריית אתא, העיר שלי. אתה רואה את הרכב הזה, ומימין זה בנק לאומי. בנק לאומי בקריית אתא, ראית את המרחק מטר? כן. כאן זה התור שעומדים. כי אסור להיכנס בגלל הקורונה. כן, ומשמאל הרכב הזה יש חניון גדול. כן. מה עושים כשאין חנייה?
רק אם אתה בימר חוף, קצין, רק אם אתה שוטר. אז השוטר הגיע לשם, הסתובב וראה שאין חנייה, עלה על המדרכה, שלף את הצ'קלקה, הדביק אותה למעלה, וכשיצאו עוברים ושבים ושאלו אותו, אדוני, מה אתה עושה על החנייה? אז הוא אמר, אני שוטר. פשוט כך. אני שוטר. אז אם אתה רוצה, הראל מהיום והלאה, להכנות בכל מקום, פשוט תגייס למשטרה. ותגיש כשוטר. ודאי, פניתי בנושא הזה למשטרה, בדקו את הרכב, אמרו לו, קצין מימר חוף, וענו לי, חצוף. אבל אני, אם הייתי חצוף כזה, מה היה קורה? לא רכב, ולא בטיח, ואוכל אותה. נכון, צריך לתת פה קנס, יראו ויראו. יראו ויראו. אנחנו לקחנו את האוטו לאיזה חודש. כן, אנחנו, אתה יודע, אנחנו אוהבים לפרגן לשוטרים, ואוהבים לראות, אבל זה... נכון, אבל לא לעניין. מכעיס, מכעיס, מכעיס. הם צריכים לעמוד בתור, הם צריכים לרדת זהו, אומרים לי פה באוזנייה, זהו. אנחנו חייבים להסתיים. זהו. אנחנו נצא הפסקה קצרה מיד אחרינו, מופע חנוכה לייב של ערוץ 20. בועז, היה לי לעונג. גם לי, תודה רבה, ולנו לעונג במופע. תודה רבה.